חושב שאחד הברגים החשובים לברק ולמכבי חיפה זה חזיזה. אם חזיזה השנה לא יחזור להיות דומיננטי כמו שהוא היה ואפילו טוב יותר, אני חושב שזה בעיה מאוד קשה לברק. כרגע אני רואה, זה לא זה, בן אדם לא מסר כאילו, אתה יודע. לא, אבל אני אגיד לך, אני לא אופטימי בנושא שלו. אני חושב שחזיזה עבר פציעות, בעצם בשנתיים האחרונות הוא בקושי שיחק, בטח בשנה שעברה. בגיל הזה, במבנה הפיזי שלו, זה לא היה פשוט. הראו ממנו ניצוצות וראו קצת בתחילת העונה, במשחק הגומלין מול סבך. כן. השנה שלו הייתה טובה. אבל לצפות מחזיזה... אז מה, מעבר לסי, לא לצפות ממנו, לא לקחת אותו כבורג מרכזי, כאחד שיכול להיות, אתה יודע, בטון, כמו שאנחנו מדברים בשפת החדר הלבשה? אני חושב שכל מה שהוא יביא זה בונוס. יהיה מאוד מאוד קשה, תשמע, בגיל הזה, לעבור שתי פציעות כאלה, שנתיים כמעט בלי משחק, זה יהיה מאוד מאוד קשה. אתה מאבד חצי שנייה, ובכדורגל חצי שנייה זה עולם ומלואו, אז אתה יכול לעשות את זה לפרקי זמן קצרים, ולחזיזה יש את הכישרון, הוא גם אישיות טובה. הוא מנהיג בחדר הלבשה. אתה לא רואה אותו שחקן מוביל במכבי חיפה. קשה לי להאמין, אני מאחל לו שכן. מאוד מחבב אותו. זה ברור. אני חושב שגם כסיפור זה יהיה יפה, לשחקן שחוזר מפציעה, גם כהשראה. כן. אבל שוב, אתה יודע, בסוף בריאות והגוף, קשה לשקר את הגוף. אולי בתוך הראש שלו הוא מרגיש שהוא כמו לפני הפציעה, אבל קשה לשקר את הגוף. אני כמובן מאחל לו את הטוב ביותר. נכון, אני בטוח. חיפה לטעמי לא צריכה לבנות עליו, מה שיתקבל מנו זה בונוס.